לא, רואים אותי ככה. עכשיו רואים. רואים אותי? ברוכים הבאים לסטייג' 2. כן, זו לא טעות. זאת ההתחלה של סטייג' 2. היא תיבנה ממש בהמשך היום. וההפתעה היא הוא זאביק. בטח כבר ראיתם באינטרנט את המפה. סטייג' 2 הוא זאביק, ולא פינקי כמו שחשבתם. אז יאללה, בואו נראה להם את החידוש ואת הזאביק. יאללה! איזה מזל שיש לנו אורות של פיל. איזה מזל שיש לנו אורות של פיל. כאן יהיה סינגל. כאן, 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 כאן. יש לנו קו חדש. אבי חס עלינו אם נטעה. הוא הכין אותי מראש. אני חושבת שזה פה. ובכן. קו חדש, טרי, טרי, טרי. כל גזום. ונגמר סטייג' 2. נדיר! מה, תייבש אותי? אז שכחתי לציין, סטייג' 2 הוא לרוכבי האנדורו והפול אנדורו. בעצם מפה הגענו לסיום, רוכבי הפול אנדורו ממשיכים לסטייג' 3, ורוכבי האנדורו ממשיכים ימינה לסטייג' 4 ו5, סליחה, לסטייג' 5 ו6. רוכבי האנדורו לא עושים את סטייג' 3, את סטייג'ים 3 ו-4, ממשיכים ישירות לכפר התחרות, לסטייג'ים 5 ו-6. בדיוק כאן, יהיה לכם שלט, עם חצי מאוד מאוד, בדיוק שם. נוגה, תעמדי שנייה, בדיוק שם.